מספר את הגמרא היום על אנשים פשוטים שהיה להם זכויות גדולות מאוד בשמיים. מספר את הגמרא רבי ברויקו חוי זוהה אבי שחייה בשוקה דמי לפת. היה המוירה בשם רבי ברויקו חוי זוהה, הוא היה ממקום שכנראה זה נקרא חוי זוהה, העיר שלו היה חוי זוהה. אבי שחייה בשוקי דמי לפת, הוא הלך לשוק של לפת, דבי לפת. אבי שחייה אליהו גבי, תמיד אליהו הנובי, היה נפגש איתו. אמר לי, כבאי שוקי בעול מודי עושה. האם יש כאן בשוק איזה מישהו שהוא יזכה להיות בעולם הבא? אומר לו אליהו הנובי, לא, אין כאן אף אחד. אין כאן אף אחד שיזכה לעולם הבא. אני אוכי באוכי חודה לו גמרי דאמסאי מסוני יוחמי. הוא היה לובש נעליים שחורות ורצועות שחורות, ובזמנו של הגמרא לא היו לובשים נעליים שחורות ושרוכים שחורים ורצועות שחורות. ולא ירום יחוט אדס חלטו בגלים, הוא לא הלך עם ציציס עם תחילס. אומר לי, אומר אליהו הנובי לרבי ברויקו חוי זוהה, היי ברול מודי עושי יו, הבן אדם הזה הוא בן עולם הבא. רועת בשרי, רבי ברויקו חוי זוהה רץ אחרי אותו גוי ושואל אותו, הוא לא יודע אם הוא גוי, הוא היה לבוש כמו גוי. אומר לי, מה יבודוך, מה מעשיך, במה אתה זוכה? אומר לי, זי לא ידנו בסון לבחור, אין לי זמן, אין לי זמן לענות לך, עכשיו תבוא מחר, אני אענה לך. טוב, הגיע למחר, וסון למוחר, למוחר אומר לי, נו, אומר לו אותו רב רויקי, רב רויקו מנסה להבין מה הזכות של אותו בן אדם, לא אילו מה בה. מה יבודוך, אומר לי, זנדוקונו אנו, אני שומר של בית המעצר, של בית האסורים, ועושנו גברי לחוד ונושי לחוד, אני אוסר את הגברים לחוד ואת הנשים לחוד. אז לא אמרו שיש הדרת נשים, אז הבינו שזה דבר חשוב מאוד לשמור על עצמיות. ורמינו פוריהי בין עוני לעוני, ואני שם את המיטה שלי בין הגברים לנשים, כי היחיד אלו אליסו לידי איסור, על מנת שלא יגיעו לידי איסור. כי חזין אמרתי סרודי אבי נוחים הלא עיניו, שאני רואה בת ישראל שגויים שמים את העיניים שלהם על אותה בת ישראל. מוסרנו נפשי ומצינו לו, אני מציל אותה מהידיים של אותם גויים שיושבים בבית האסורים. זאת אומרת, גם נשים יהודיות ישבו בבית האסורים. יום אחד אבי נאו אמור עושה גבון, היה שם עניין אמור עושה, דיאבו בי נוחים עיניו, הנוחים שמו עליה עיניים. שקלי דורדה יודר חמרו, שקלי דורדה יודר חמרו. הוא לקח שמרים של יין שאדומים כמו יין, כמו דם. ושד עלי משיפולו, ושד עלי משיפולו, ושד עלי משיפולו. מה אנחנו רואים עכשיו? בואו נסכם ככה סיכום על הגמרא שאנחנו רואים. אנחנו רואים שאליהו הנובי מראה לרבי ברויקו חוי זוהה על אנשים שיש להם זכות לאוילו מאבה. אותו בן אדם שהוא לא היה איזה רב חשוב, הוא לא היה מורון, הוא לא היה רב הגוין, אני גם לא יודע אם הוא היה יהודי, כי הוא לא הלך כמנהג היהודים, אולי כן, אבל הוא לא, מבחינת הלבוש ודאי שהוא לא היה. אבל זה שהוא שמר על הצניעות בין גברים לנשים, אז מלמעלה, בשמיים, כנראה זה שכר גדול מאוד. אז איך אומרים, אנחנו הרי לומדים, גם מסיפורים של הגמרא, אנחנו יכולים להסיק מסקנות וללמוד דברים לחיינו היומיומיים, כמה שחשוב להיות בצניעות, ושזה נותן שכר מאוד מאוד גדול לזכות לחיי אוי לו מבוא, אנחנו רואים מהסיפור של הרבי ברויקו חוי זוהה.